תכנון והתקנת אינטרקום לבניין משותף, בניין יפה, אבל האינטרקום שלו כבר מאוד ישן, אינטרקום טוב של חברת אורמט, אבל כבר אין לו חלקי חילוף. הגעתי לבניין, בדקתי את כל הבקרים, את כל הכבילה שיש שם, את החיווט, כדי להתאים את האינטרקום הכי טוב, בכמה שפחות להחליף חלקים, בכמה שפחות להחליף חוטים. זה האינטרקום הישן, כל אחד יש לו גם שפורפרת בחדר בכל דירה, סך הכל 8 דירות, והולכים לבחור אינטרקום חדש לפי הדרישות של הלקוח. כמובן שחברת תדאור עונה לדרישות של הלקוח לאינטרקום איכותי במחיר סביר, לא פנסי מדי, לא רוצה חריטות, לא רוצה לדים, זה אינטרקום בסיסי שיהיה חזק ויחזיק הרבה שנים. הלקוח בחר אינטרקום עם קודן, משולב קורא קרבה, משולב מצלמה, מסך לכל דירה ושפורפרת בחדר שינה גם כן לכל דירה. ומתחילים לעבוד, פירוקים, קדימה, מפרקים את הבקר הראשי. את הפאנל פירקנו. וקדימה לדירות. פירוק כל המסכים הישנים והעתיקים. תראו איזה גודל של מסך. כמובן שאתם רואים שהקירות פה צבועים בגוון ירוק, ויש קירות בצבעים שונים. והיחידה החדשה הרבה יותר קטנה מהיחידה הישנה והאנכרוניסטית שמותקנת. אז צריך גם לתקן את הקיר. תראו איזה קיר. איך הקיר הוא בעצם זקוק לתיקון. והנה עוד דירה. זאת שפורפרת בחדר שינה שאני מפרק. תראו כמה תיקוני קיר יש כאן. תראו איזה בור חיכה לי בדירה הזאת. תמיד יש הפתעות בעבודות האלה, וצריך להיות מוכנים לכל הפתעה. דירה נוספת שאני מפרק את המסך, גם את השפורפרת בחדר. עוד מסך ישן. מוזמנים להתקנה בחלק